אני באפריל קיבלתי אירוע מוחי. הוא היה חולה פרקינסון, רתוק למיטה. קיבלה שוב אירועים מוחיים. פגעתי בירך השמאלית. אושפזתי כ10 חודשים. לא יכל לרדת, לא יכל כלום. סעודי מלא מוכר, מה שנקרא. בילינו הרבה זמן בבית חולים. תוצאה מכך נקראו השרירים. אשתי הייתה צריכה גם עזרה בקימה מהמיטה, למעבר לכיסא גלגלים. הייתי צריך לבוא לניתוח, לאחרת לו. אחרי השיקום, היה בא בחרון לבוא באופן רגיל הביתה, לא בשגרה. חשבנו מי יכול להתלוות לאבא כשהוא יוצא החוצה, להשגחה ולסיוע. חשבנו שצריך עזרה וסיוע, לפחות לתקופה הראשונה. לא היה כוח לעשות את זה בעצמי, נזקקתי לעזרה. בהתחלה היה לנו גויים. קודם כל בעלי בכלל לא רצה גוי, אבל היה מאוד קשה להשיג יהודים. שמי שיטפל באבא ויתלווה לאבא, יהיה אדם שיכול לשוחח איתו ולעודד אותו. גם אם יש עובדת זרה, הרי שביום ראשון היא יוצאת לחופש. הגוי היה צריך ללכת לחופשה פעם בשבוע. לתת לו מענה לא רק פיזי, אלא גם לצרכים הנפשיים שלו. יש סיבוך בזה כשאתה לוקח אדם זר. התרבות שלו היא אחרת, הכל הוא שונה. עובדת זרה שלא מבינה עברית, תשים לי את הספרים הפוך, ולא תדע בדיוק איך אני רוצה לסדר. פניתי לארנון. והם המליצו על ארנון, את המספר פלאפון של ארנון. פניתי לארנון. ואז הכרתי את הארנון. המליצו לנו על הארנון. כל משפחה עם הצרכים שלה, עם האופי שלה. טיפול היה פשוט יוצא מן הכלל. בדיוק מה שהוא צריך. בעלי פשוט התחיל לפרוח. ולדעת שאבא נמצא בידיים טובות ונותן לנו שקט נפשי גדול מאוד. אחרת, העדינות. אפשר לסמוך עליהם. זה משהו אחר, הגישה אליו, הטיפול, יותר עם רגש. היה לו מענה לבקשות שלנו, גם שהיינו צריכים מישהו ב6:30 בבוקר. מאז אנחנו לא עוזבים אותו. אני מאוד ממליץ. עכשיו יש לנו ניסיון ויש לנו מה להמליץ. כן, ממליץ בחום על חברת מקום בלב. אני ממליץ בחום, בכל הלב, על מקום בלב בהנהלתו של ארנון.